יעקב שחר הוא מכבי חיפה, ומכבי חיפה היא יעקב שחר. האוהד השרוף שהיה לספונסר ואחר כך לבעלים הראשון בכדורגל הישראלי, הפך את מכבי חיפה לקבוצה שהיא מודל להישגיות מקצועית וניהולית. 11 אליפויות, 5 גביעי מדינה, רבע גמר גביע המחזיקות האירופי, 8 גמר גביע וופה, והסי, הקבוצה הישראלית הראשונה בשלב הבתים של ליגת האלופות, כולל ניצחון גדול על מנצ'סטר יונייטד. שוטר טס, יכול לבעוט לעבר השער, 2-0! תחת הבעלים היו כמויות קהל בלתי נתפסות ביציעים. מכבי חיפה הפכה ליצואנית השחקנים מספר אחת לליגות הבחירות באירופה. רוזנטל, ברקוביץ', רביבו, יעקובו, בן עיון ורבים אחרים קיבלו את מושב הנהג אצל שחר ודערו על האוטוסטרדה לאירופה. איך עוד פעם אכלתי את הקיצה הזאת? לפני 3 שנים הוגשם חזונו של שחר ומכבי חיפה זכתה לבית חדש באצטדיון סמי עופר. המעבר לאצטדיון היפהפה מסמל את חוסנו של המועדון, גם בשנים נטולות הצלחה מקצועית, וכמויות המנויים ששוברות שיאים כל שנה מוכיחות את האהבה הגדולה של הקהל לקבוצה. מעבר לקבוצת הבוגרים, הלב של נשיא הירוקים נמצא במחלקת הנוער. תחת יעקב שחר ובהשקעה של 10 מיליוני שקלים במתחם האימונים, מחלקת הנוער הפכה לטובה בישראל. מכבי חיפה אלופת המדינה לנוער. בתקופה שבה השסעים בחברה הישראלית נראים לעתים כבלתי ניתנים לגישור, שחר הפך את מכבי חיפה לסמל לדו-קיום עם יחסים של שוויון ללא אפליה על רקע גזע או דת. בכל מחלקת המועדון משחקים אלפי ילדים מהמגזר ובני מיעוטים שונים. הקהל ביציעים מורכב מערב רב של אנשים מדתות שונות, ומרקם היחסים בתוך הקבוצה מעורר השראה גם בטריבונות. חלוץ הבעלות הפרטית הוא גם הראשון שדאג להושבה במקומות המסומנים לאוהדים, וגם הראשון שהסיר את הגדרות ביציעים. תרומתו האינסופית לקהילה זיתה אותו פעמיים בפרס מגן הכבוד. זה חלק מתרבות, זה חלק ממועדון. ואלה הם דברים שמסמכים אותי לא פחות מאשר ניצחון במשחק. בתור חובב ספורט מושבע, שחר אימץ לאורך השנים את הספורטאים האולימפיים הבכירים בישראל, תמך בהם מתחילת הדרך וראה אותם מגיעים להישגים גדולים. האהבה הגדולה של שחר לספורט בכלל ולמכבי חיפה בפרט רק הולכת ומתעצמת עם השנים. השנים הראשונות היו טובות יותר מכפי שאפשר היה להעלות על הדעת. אפשר רק לדמיין מה יניבו השנים הבאות.